מראה לכם את כל הציוד של יולה שקניתי בבית ספר. אז קניתי את כל אלה, הם מאוד חמודים. טושים כאלה, לא יודעת מה. יש לי צבעים בכל מיני צבעים כאלה, יפים, של יולו. קניתי לי בקבוק גדול, שבפנים מי שכמוני, שלא אוהב שהמים נשפכים עליו שהוא שותה ככה, אז יש פה קשית כזאת. וקניתי מחדד כזה חמוד, וקניתי גם כל מיני עפרונות בצבעי הקשת, כאלה יפה ממש. קניתי דבק מאוד יפה, אני חושבת שהוא בצבעים כזה כמו שזה נראה ככה. ואם אתם חושבים שהדבק שקניתי הוא זול בחושך, אז אם אתם רוצים, וממש אני אראה שיש הסרטון הזה מלא לייקים, אז אני אבדוק את זה. וקניתי 3 עוגות חמודות שמתחלקות לכל מיני עוגות. אני אראה לכם. רואים? חתיכות של עוגות, ואפשר כאילו להרכיב את הכל. קניתי איזה 3 כאלה, כי היה איזה מארז חמודי. ויש לי פה את הסרגל שלי. יש פה צורות שאני יכולה לעשות. את הזוויות, זה מאוד רחב. וציור יפה. יש לי את המספריים שלי. ויש גם את הקלמר שלי. ויש לי את התיק של שנה קודמת שקניתי מיולו. אני אראה לכם אותו. הוא כזה יפה. הוא כזה בצבעים יפים. ויש לו כל מיני מגירות כאלה. פה ריצ'רצ'ים שנפתחים. ויש פה עוד כמה. קשה לראות בגלל שזה תיק גדול. בכל מקרה, אני אומרת שאני הכי אוהבת לקנות ביולו לחזרה לבית ספר. ושיהיה לכולם ימים אחרונים של חופש כיפים. ביי! תנו לייק ותרשמו לערוץ של מיד כוכבים. וואו!